שלום, אני תום. אני סטודנטית לריפוי בעיסוק בשנה האחרונה ללימודיי, ובנוסף מאמנת כושר גופני. כמה שאלות עליכם ההורים. האם ילדכם לא מצליח לשמור על יציבות כשהוא על משטח מאוד צר או משטח שהוא לא יציב? האם בשימוש במדרגות ילדכם זקוק למעקה? האם בהליכה חופשית, בבית או בחוץ, ילדכם מועד או נופל לעתים קרובות? אם התשובה לאחת מהשאלות הללו הייתה כן, ייתכן וילדכם זקוק לחיזוק בשיווי המשקל שלו. כמו שראינו, השיווי משקל מאוד חשוב ומשפיע על כל תחומי החיים. ולכן, בסרטון הקרוב, שילבנו במיוחד עבורכם תרגילים שונים שעוסקים בעמידה על רגל אחת, ושכלולה. והכל בצורה חווייתית, מאתגרת ומענה שתוכלו לבצע יחד עם ילדיכם. שיהיה המון בהצלחה. אז לפני שנתחיל לתרגל ולשחק את כל המשחקים שהכנו בשבילכם לתרגול של עמידה על רגל אחת, קודם כל חשוב ללמוד איך לעמוד על רגל אחת בצורה הנכונה. גם פה נעזר המון בדמיון. נגיד לילד לדמיין שהוא עץ. שלב ראשון יהיה לפרוס את הידיים לצדדים כמו ענפים ארוכים. לדמיין שהגוף הוא גזע חזק ויציב, שלא זז. המבט יהיה קדימה, מומלץ להגיד לילד לבחור נקודה מסוימת, עליה הוא מתמקד ועליה הוא מסתכל. ורק אחרי כל השלבים הללו, נגיד לילד לנתק רגל אחת באוויר ולעמוד על רגל אחת. מומלץ לשם התחלה, לבדוק כמה שניות מצליח ילדכם להישאר יציב בעמידה על רגל אחת. מידע זה יסייע לכם להתאים לו את התרגילים השונים לדרגת הקושי שמתאימה לו. בכל התרגילים הקרובים נעלה את רמת הקושי של התרגיל בהחזקה ממושכת יותר על רגל אחת, ונקל על התרגילים בהחזקה על רגל אחת לזמן קצר יותר. ונוריד. אז המשחק הראשון שלנו זה משחק הפסלים. אחרי שלמדנו איך אנחנו הופכים להיות עץ יציב, נשלב את זה ביחד עם משחק הפסלים, שכל המשחק יהיה בנושא טבע. זאת אומרת שכל פעם נגיד לילד להיות פסל מסוים שקשור לטבע. זה יכול להיות בעל חיים, זה יכול להיות פרח, זה יכול להיות עץ. ועץ זה בדיוק כמו שלמדנו. נוכל לשדרג ולאתגר את הילדים אם ניתן להם גם עץ ברוש. זה יהיה בשלב מתקדם יותר, רק אחרי שהילד מיומן בהחזקה כזו. נגיד לו לעמוד גם בעץ ברוש, הידיים לא מייצבות לצדדים, אלא משוכות כלפי מעלה. אז איך המשחק מתבצע? בכל פעם אנחנו אומרים לילד שם של פסל. הילד זז ונע במרחב. אפשר כמובן לשלב גם את האחים או חברים שישתתפו גם כן במשחק. נשים מוזיקת רקע. ברגע שנעצור את המוזיקה, הילדים יצטרכו לעמוד בפסל ולהחזיק שם מספר שניות. את השניות נקבע לפי רמת הקושי של הילד בהחזקה על רגל אחת. אם למשל הילד מצליח להחזיק רק 5 שניות, אז בכל פסל נספור עד 5 וזה יהיה הזמן שהוא יצטרך להחזיק באותו פסל. נשתדל כמובן בהדרגה להגדיל עוד ועוד את משך השניות, ובכך הילד ישפר את המיומנות שלו של עמידה על רגל אחת. אז בואו נתחיל לשחק. עץ. פרח. אדמה. עץ ברוש. תודה רבה לכולכם, מאחלת לכם המשך תרגול חווייתי, מהנה, מאתגר ויציב. סרטונים נוספים בנושא שיווי משקל תוכלו למצוא בעמוד היוטיוב שלנו, מוטורי כיף, ותוכלו לשכלל את מגוון היכולות של שיווי המשקל של ילדיכם. שיהיה המון בהצלחה!